שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של באמת פודקאסט. אני יודעת שלפעמים זה באנגלית ולפעמים זה בעברית, אבל היום זה בעברית. והיום אני פה עם... ניר. נכון. ניר חזן. תספר לנו קצת על עצמך, מה אתה עושה בחיים, איפה אתה, שהצופים יכירו קצת, ידעו קצת. אישית את זה לא כתבתי. יאללה, אתה יודע, פשוט... טוב, אז האמת שלפני חודש חגגתי 29. אוקיי, יפה. בן 29. אתה עדיין בשנות ה-20. עדיין, כן, זהו, זה כבר עוד שנייה, זה כבר נגמר, זה כבר מלחיץ. אוקיי. בן 29, מראש העין, מאמן כושר ותזונה. נכון, אנחנו הכרנו במכון כושר, אגב. בחדר כושר, התאמנו, דיברנו, עשינו אימון מתיחות, הכל. נכון, ואז הכרנו. מה זה הכרנו? ומה עוד אתה עושה חוץ מזה? אתה מאמן פרטי, נכון? כן. ויש עוד דברים, כאילו שאיפות, להתקדם, מה לעשות עוד? לא להיכנס לכלא עוד שנתיים. למה שתיכנס לכלא? למה שתיכנס לכלא? יש משהו שאנחנו לא יודעים? אוקיי, בסדר. אז האמת היא שבהתחלה שחשבנו לעשות את הפודקאסט, רצינו קצת לדבר על תזונה וזה, אבל אז אמרתי שניקח את זה, כי אנשים שמכירים את הפודקאסט שלי, אני מדברת הרבה על אמונה ועל רגש, דברים כאלה. אז אמרתי, ניקח את האימון וננסה לשלב את זה יחד עם רגש וסגנון של דברים כאלה. אז האמת היא שאני, פעם שאני אישית, כאילו, אנשים היו אומרים, אני מתאמן או אני מתאמנת, וזה ממש משפיע עליי ועוזר לי, לא הייתי כל כך מבינה את זה. והיום אני באמת מבינה שזה סוג של פסיכולוגיה. אז האם אתה רואה את זה באנשים שנגיד באים, באמת שזה סוג של תרפיה נפשית, ואתה מרגיש שאתה כאילו באמת, חוץ מלעזור להם פיזית, אתה פשוט גם עוזר להם נפשית, כי אתה יודע, אתה עושה משהו שהוא מעבר, שהוא משפיע גם על זה. זה מה שאני רוצה לשאול, אם השאלה מובנת. אני חושב שחדר כושר ותנועה בכללי, המצב הטבעי האידיאלי של בן אדם להיות בתור התחלה זה בתזוזה. אוקיי, נכון. הוא מתחיל כאילו, לוקח את כמה שנים אחורה לפני שהיה נוח בכלל, כמו החיים שלנו היום, שהמים זורמים, ויש אוכל ויש סופרים ורכבים. עד לפני זה, המהות של האדם זה היה לנדוד כל פעם מקום למקום ולמצוא מקום עם מים. נכון. וזה מאוד טבעי. עם הזמן, עם הקדמה, חיבו לנו את החלק הזה של התזוזה, והכל נהיה הרבה יותר נגיש. האוכל של הסופרים, וולט היום בשפע, טלפונים, מידע, רכבים, לפתוח את הברז, זה קורש מים, דורשים מאיתנו להיות כמה שפחות בתנועה. שזו בעיה גדולה, ממש. ומה עלה כתוצאה מזה שהקדמה עלתה ואין יותר טכנולוגיה? אנשים נהיו הרבה יותר בדיכאון. נכון. גם בגלל אורח חיים לקוי, של תזונה לא טובה, ערכים לא טובים, אנשים לא אוכלים מספיק חלבון, לא פחמימה, לא משמינים בצורה מטורפת, שזה קשור גם לאיך שאני מרגיש. נכון. אוכל מתועש, ובין היתר אני גם לא זז. נכון. בן אדם עכשיו סיימנו מקריא סדר יום של בן אדם רנדומלי מהרחוב שעכשיו ניקח ונדבר איתו. קם בבוקר, יוצא לנוהג ברכב, הולך לעבודה, מגיע לעבודה, יושב במשרד 8 שעות, 10 שעות ביום, משהו כזה, סיים את העבודה משם, הולך ברכב הביתה, מגיע הביתה, מזמין וולט, צופה באח הגדול עד 10 בלילה, 11 בלילה, הולך לישון, תסתכלי באפליקציית צעדים שלו, הוא עומד אולי על 3,000 צעדים ביום. נכון. ואיבדנו איזה חלק מאוד מהותי ביום יום שלנו, וברגע באמת אני יכול לראות את זה בתור מאמן שעובד בעיקר עם אוכלוסייה כזאת של אנשים שלא כל כך זזים, שברגע שנכנס להם קצת יותר פעילות ביום יום שלהם, הם פתאום מרגישים יותר טוב. גם אם לא עכשיו, אני הגעתי לאימון בחדר כושר, אני לא מוריד במשקל ביום הראשון, אני גם, אין כלום, אין מבחינת תוצאה של אם אני עושה לך before and after של בן אדם שנכנס לחדר כושר, אין תוצאות, אבל האנרגטי שלו, המהות שלו, נכון. מה שהוא מרגיש אחרי אימון אחד, הוא אומר, בונה. זה משנה אותי. גם תחושת השגה, מסוגלות. בן אדם לא מתמודד עם אתגרים במהלך היום שלו, בלי קשר. אין שום אתגר, שום דבר לא מאיים עלינו, מבחינת התפתחות. בגלל זה הדור שלנו כמו שהוא היום, שזה עוד משהו שאני רוצה לדבר עליו, שזה פשוט כזה... אני כבר משלים את הנושאים הבאים. כן, אתה מתחיל זה. לא, רציתי גם להגיד שלגבי כל העניין הבריאותי וזה, לפעמים, אני יכולה להגיד על עצמי, שפעם הייתי רואה את זה, כאילו, אנשים שכאילו מתאמנים, לא הייתי רואה את זה כשטחי, אבל יש סוג של קונוטציה לפעמים, כאילו, מי שמתאמן, הוא כאילו בן אדם שכאילו אכפת לו רק מהגוף שלו וזה. והאמת הייתי בשיעור של הרב זמיר כהן, ובאמת, כאילו, הרמב"ם מסביר שאורח חיים בריא זה כאילו, זה עבודת השם. זה מה שאנחנו, לפעמים אנשים כזה לא מבינים,
כל עוד אתה לוקח ומשתמש בזה, באמת לשפר את האיכות חיים שלך, וכאילו, ולעשות עם זה, כאילו, להיות בן אדם יותר חזק ולשמור על הגוף, כי כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אז אתה ממש, כאילו, זה לא שטחי, כי בזה אתה עובד את השם, אז הוא אמר שנגיד אתה מגיע למקום, אם יש נגיד מעלית או מדרגות ואתה לא ממהר, תיקח את המדרגות. אם יש אופציה שנגיד משהו בריא ומשהו פחות בריא, תלך על הבחירה הבריאה, כי כל זה פשוט חלק פשוט לבחור בבחירות הנכונות, לשמור על עצמנו ועל הגוף שלנו, ופשוט הגענו למקום שאף אחד לא עושה את זה היום. אז... את אמרת רמב"ם. נכון. שלעבוד את השם דרך עבודת הגוף. נכון. את יודעת מה הוא אמר על הראשי תיבות בריאות? מה? לא תגיד לי. בולם רוגזו, יאזן אוכלו וירבה תנועתו. רגע, תסביר כל זה, וואי, בחיים לא שמעתי את זה. לא שמעת? לא, זה חדש לי. זה ככה המורה שלי לפיזיולוגיה שהייתי בקורס בווינגייט של המדריכי כושר. אז הוא פתח קודם כל ישר, דיבר על הרמב"ם וזה, ונתן לנו איזושהי הרצאה על מה זה בריאות. ומשם הוא לקח את המשפט של בולם רוגזו, זה מהמהות של קודם כל נפש. אוקיי. הלך רוח. מגיע למצב של אנשים עצבניים, זה שאני עצבני ואני כל היום בסטרס וחרדות ומחשבות, גם אם אני אוכל טוב, אני בתנועה ואני באחוז שומן תקין, אבל אם בנפש שלי אני כל כך עצבני ובסטרס ודברים כאלה, אז זה הדבר הראשון, בולם רוגזו, קודם כל להיות מאוזן מבחינה נפשית. יאזן אוכלו. לא יתפזר עכשיו באוכל, הרגש לא מנהל לי את התזונה, אני לא אוכל עכשיו בלי הפסקה, אני לא אוכל שהוא מזיק לי בסופו של דבר, והרבה תנועתו. כמה שיותר... תנועה, ספורט, פעילות, בסופו של דבר הוא כמו רכב. תוציא יותר דלק ממה שאתה מבזבז, אז יהיה פה איזושהי בעיה של עודף של דלק לצורך הדוגמה. אני רוצה כל פעם שאני מכניס איזושהי אנרגיה לגוף שלי, שאני מוציא את האנרגיה שזה יהיה באיזון. לא להכניס יותר אנרגיה ופחות להיות בתנועה, או לא להיות יותר מדי בתנועה ולהכניס פחות אנרגיה. איזון, בלנס, כמו בכל דבר. בדיוק. אז למה אתה חושב שכל כך הרבה אנשים בסטרס היום? כי אני למשל גם עבדתי בבית ספר שהייתי בניו יורק, ובאמת שמעתי על מקרים נוראים, כאילו על באמת נוער שממש סובל, ולכאורה אתה רואה ילדים שיש להם כל מה שהם צריכים, יש להם כסף, הם באים משפחות טובות, יש להם כל מה שהם צריכים, ילדים יפים, ילדים חכמים, ויש משהו שממש חסר להם בפנים, ולא יודעת, מה זה? מה אתה חושב שזה, נגיד לדעתך? למה כל כך סובלים מזה היום? נראה לי יש שתי גורמים של דברים שגורמים בן אדם להיות בסטרס. אוקיי. הראשון זה השוואתיות, כל הזמן לחיות בהשוואה, כל הזמן גם אם אני כובש איזו פסגה, להסתכל על הצד השני שיש לו קצת יותר, וברגע שאני רואה שלשני יש יותר, אז אני מגיע למצב שמשהו תמיד חסר לי. והדבר השני זה סוג של פרפקציוניזם, שהיא שאפתניות, שכאילו בגלל שאני רואה שהעולם הזה, אפשר להסתכל בטלפון, את האמת שאתה שכחתי. מה? לא, זה הראשון והשני שכחתי מה זה היה. הראשון זה השאפתניות והשני זה השאפתניות והשוואתיות. כי אתה שואף למה שאתה רואה בטלפון כל היום, ופעם זה לא היה נגיש לראות את זה, אז היית רואה מה שיש בשכונה שלך עם האנשים שלידך, כאילו החברים שלך, ופחות או יותר כולם חיו אותו דבר. אבל אם שאתה חי במקום מסוים ואתה יכול בלחיצת כפתור לראות מה מישהו שחי, לא יודעת, במיימי, אז אתה מסתכל, אתה אומר, וואי, אני רוצה את החיים האלה. כן. אני חושבת שזה מתנקד בסופו של דבר לאמונה, כי אם אתה באמת נגיד אומר שזה קשה לעבוד על זה, אבל אם באמת מנסים להכניס לעצמנו, אבל מה שקיבלתי והחיים שלי וההורים שלי והמשפחה שלי ומה שהקדוש ברוך הוא נתן לי זה המקום שלי וזה מה שצריך להיות שלי, אז אתה כזה יותר קל לך לקבל. אני לא יודעת איך אנשים חיים בלי אמונה, כאילו, אני חושבת שזה קשור אפילו, אנשים יכולים להיות לא דתיים וזה, אבל שיש חוסר אמונה, כאילו איך מתמודדים עם קשיים? אני לא יודעת. יש כל מיני התמודדויות, אבל אם בסוף אנחנו נמצאים במין אמונה שהכל תלוי בנו, זה מציאות מאוד קשה, אני חושב. נכון, זה מה שאני אומרת, כי אז אנשים יכולים להגיד, נגיד, למה דווקא נולדתי למשפחה הזאת, למה אני זה, אז כאילו באמת, איך אתה חושב אפשר לבנות את האמונה שלנו? לא להשוות את עצמנו לאף אחד. זה קשה. אנחנו מדברים כבר על אמונה, אז גם לא מזמן שמעתי איזשהו שיעור על אברהם. אוקיי. שלא כביכול היה הכי קל.
היה לו הכי קשה, אבל היה לו הכי קל. רגע, הכי קל לעומת האהובות, או נגיד הכי קל בחיים? מהבחינה שלה, לא היה לו למי להשוות עצמו. נכון. כי הוא הגיע למצב, הוא הראשון שהאמין באל אחד. נכון. הוא הראשון שבעצם נגזר עליו לבוא, ועכשיו תאמין באל אחד, ותתחיל להפיס את הבשורה, ותתחיל להגיד מי אני, השם. עכשיו, למי שלא להשוות, כולם עובדים אלילים, כולם עובדים עבודה זרה, אין לו למי להשוות עצמו. אז הוא כל פעם עבד את עצמו, עבד את העבודה של אמונה באל אחד, ולא היה לו להגיד, הוא יותר טוב ממני, הוא עושה יותר טוב, הוא יותר מצליח. היחידי שהוא היה צריך להתעסק בו זה בעצמו, ובאיך אני יכול להיות מחר הרבה יותר טוב ממי שהייתי אתמול. נכון. וזה משהו... וכל העניין של לחפש את האושר ואמונה, זה לא להתקדם ואז להגיד, בסדר, הייתי טוב, אבל הוא יש יותר כסף, אבל הוא יש יותר עוקבים, אבל הוא מצליח. האם אני הייתי יותר טוב ממי שהייתי אתמול? נכון. וברגע שאני רואה את המקפצות הקטנות האלה, ואני משווה אותם רק לעצמי, ואני במלחמה בעצמי, אני יכול לגלות פה גם משהו של התפתחות ואמונה ברמה הרבה יותר גבוהה, מאשר כל פעם להסתכל ולהצליח קצת, ואז לחזור כמה צעדים אחורה, כי זה עוד לא בדיוק מה שאני רוצה. נכון, או בדיוק ומי אמר שמה שאני רוצה זה מה שצריך להגיע אליי? נכון, זה קשה, אז פה באמת הבאלנס בין, כאילו, איפה אני משחרר ואומר, טוב, זה פשוט לא אמור לקרות לי או לא אמור להיות שלי, לבין אני לא עושה מספיק השתדלות, כי זה, בכל דבר בחיים, זה ממש קו, אני לא יודעת, אני לא מצאתי את הקו בין אמונה להשתדלות. אנשים אומרים שהקו הוא כשאתה מרגיש, אתה צריך להשתדל, וברמה שאתה, ברגע שאתה מגיע להשתדלות שאתה מרגיש שזה כבר קשה מדי, זה מעיק עליי, אז פה אתה צריך לעצור. אבל גם זה אפור מאוד, כי מה זה קשה? כאילו, קושי אפשר להגיד יש מ-1 עד 10, אז שזה קשה. זה כבר פילוסופיה. כן, זה דברים שממש... מה שרואים מפה לא רואים משם, אם את הופכת את הכוס הזה נראית לך בכלל ככה או ככה. אבל עוד משהו שרציתי להגיד על אברהם אבינו, שכמו שאמרת שהוא היה הראשון שבאמת האמין באל אחד, אברהם אבינו עשה מה שהרגיש לא נכון ולא היה אכפת לו מאף אחד אחר. שזה הכי קשה. בדיוק, ובגלל זה אומרים אברהם העברי, הוא היה מעבר, כאילו הנהר כביכול, הוא היה ההפך מכולם ולא היה אכפת לו. והיום כל כך קשה, הרבה מאיתנו, יש לנו את האמת שלנו, ואנחנו יודעים מה נכון לעשות, ומה אנחנו רוצים לעשות, או מה נכון בשבילנו, ויש כל כך הרבה רעשי רקע מהחברה, לא משנה מה, ממשפחה, ואז אתה, כאילו, אתה doubt yourself, אתה אומר כזה, רגע, האם אני אמור לעשות זה, האם אני לא, האם אני צריך לעשות את זה, ובמקום שאני אקח יוזמה, באמת נגיד, זה האמת שלי, אני הולכת עם האמת שלי, וגם אם אני אעשה טעויות, נו אז מה, אני אלמד מהטעויות, כאילו, יש את ההשפעה הזאת שפשוט אי אפשר to let go, זה פשוט חלק, אני לא יודעת. זה משהו שאני מרגישה ממש קובל הרבה אנשים. ההתמודדות. כן. זה באמת כמו להגיד מחר דיאטה. כן. את יודעת את כל הדברים, את יודעת מה צריך לעשות, יש תפריט, יש תוכנית, יש מאמן. כן. בוא תתחיל ממחר דיאטה, ושוב אני נופל, ושוב אני נופל, ושוב אני נופל. ואז אני מצליח שבוע, איך מייצרים את ההתמדה הזאת של בחרתי דרך, וזה נראה לי קשור הרבה לסביבה. נכון. וקשור לשינוי אורח חיים. אי אפשר לרדת במשקל, או להתחזק, או להאמין באמונה, אם הסביבה שלי היא לא כזאת. אבל זה קשה לשנות סביבה, נגיד מישהו שרוצה להתחזק בדעת, אוקיי? אבל כל החברים שלו הם לא אומרים כאילו זה, אז מה, איך הוא ישנה את הסביבה? הוא יעזוב את החברים האלה? זה קשה לאנשים לעזוב חברים מילדות, אפילו שהם יודעים שזו הדרך שהם רוצים. יש מודל שנקרא, אני זוכר שהייתי בכל מיני התפתחויות ומנטורינג ודברים כאלה של התפתחות אישית, כאילו בשביל לקבל איזשהם כל מיני פרספקטיבות שונות על החיים. כן. השולחן הזה מאוד... כן, הוא קצת זז, אני כולי בהתלהבות של הדיבור, וכזה הוא בועד לי בזה. ויש איזשהו עניין של מודל שנקרא מודל רווח לעומת מחיר. אוקיי. מה זה אומר? בעצם עכשיו אני רוצה, לא יודע, אני רוצה להשיג רווח מסוים, רוצה לחזור בתשובה נגיד. איזה מחיר אני מוכן לשלם בשביל זה? נכון, נכון. אני רוצה עכשיו, לא יודע, מחר קוביות בבטן, להירשם לחדר כושר, זהו, זה מה שבא לי. זה הרווח, אני רוצה קוביות בבטן, אני רוצה להיות בן אדם שאוכל בריא, אני רוצה בן אדם שיתאמן 5 פעמים בשבוע, להיראות טוב, להרגיש טוב, מדדי דם תקינים, מה שזה לא יהיה. אין בעיה.
איזה מחיר אתה מוכן לשלם בסוף? אנחנו רוצים לא לשלם את המחיר ולקבל את הרבע. לאכול את כל העוגה ולהשאיר אותה שלמה, אתה מבינה? כן, אבל זה קשה. ובמיוחד שהמחיר הוא חברה, כי זה הדבר שמחזיק אותנו. כאילו אם המחיר היה, לא יודע, דברים אחרים זה יותר קל, אבל שזה חברתי, אז קשה. במיוחד בגיל יותר צעיר, אני חושבת. תגיד לי, גם מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. נכון. אני מאוד מאמין בחברים טובים, אבל אני הרבה יותר מאמין לשמור, כאילו, אני יכול לשאול אותך כמה חברים יש לך? תגידי לי 10. אני אגיד לך, אפרת, כמה חברים באמת יש לך? כן. תגידי לי 5. אני אגיד לך, אפרת, כמה חברים באמת יש לך? תגידי לי באמת, 1, 2 באמת, שלא משנה מה, אנחנו נהיה לנצח וכל הדברים האלה, שזה החברים שלי. אז אני אומר, אין בעיה, תשמרי את 2. תחליף את כל 8 אם הם לא מקדמים אותך ומורידים אותך למטה. נכון. אני רוצה להשאיר אנשים סביבי שנותנים לי אנרגיה. אנשים זה דלק. אנשים זה שעכשיו אם יש לי שיחה לא טובה, יש לי עכשיו אנרגיה לא טובה, יצאתי מיום לא טוב, אין לי אנרגיה טובה, אני מרגיש שאני לא מצליח להתקדם, יש לי בעיה, אני יכול להיות חשוף בפני החבר, להגיד לו, אני לא מושלם, יש לי פגמים, אתה חבר שלי, אתה מקבל אותי כמו שאני, אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, אין לי בעיה להרים טלפון ולהגיד לו, אני צריך עזרה, והוא עושה לי בוסט של אנרגיה שיעזור לי להתקדם. או אפילו עצמו פיזית יבוא ויעזור לי פיזית להתקדם. יפה. ואותו דבר גם הפוך. נכון. זה חברות. נכון. אני חושבת שבשנה האחרונה, כאילו, הכרתי מלא אנשים, אני בן אדם שבאמת משתדל לא לשפוט ולראות את הבן אדם כמו שהוא. זה מצחיק, כי דיברתי עם חברה על זה. יש אנשים שפוגשים מישהו והוא מתחיל על 0. ואז ככל שאתה מכיר אותו יותר ויותר, הוא יכול לעלות, אבל כשהם פוגשים בן אדם, כאילו, הם רואים אותו כגרוע, כאילו, אתה צריך להוכיח את עצמך. ויש אנשים שרואים את הבן אדם, כאילו, ישר על 10, כאילו, אתה כאילו הכי מדהים והכי זה, ואז מה שקורה זה, ככל שרואים כל מיני דברים, זה יכול לרדת. זה פשוט, אתה פתאום רואה שהוא לא כמו שזה, משקר, לשון הרע, לא משנה, דברים כאלה. אז אני אומרת שאני מרגישה שבאמת פגשתי הרבה אנשים בשנה האחרונה, ולא יודעת, לי אישית היה קשה מאוד למצוא חברויות שהרגשתי שבאמת היו באמת אמיתיות. לא יודעת, אני יכולה לספור אולי על האצבעות כמה מהאנשים האלה פגשתי, וזה קצת עצוב לי, כי יש כל כך הרבה אנשים בעולם, ואנחנו משתדלים לראות כאילו, את הטוב באנשים, ויש כאילו כל כך הרבה חברים, ואני לא יודעת למה כל כך קשה למצוא את זה היום, וכנ"ל אפשר לקחת את זה גם לפן הזוגי, כאילו, אני לא יודעת למה זה כל כך קשה למצוא, נכון. ואני רואה חברים שלפעמים הם חברים, הם יוצאים ביחד, הם כל הזמן ביחד, אבל כשאני מסתכלת על החברות ודברים קטנים שקורים, אני עושה, זה לא החברות שהייתי רוצה. מישהו שמדבר מאחורי הגב, או מישהו שאפילו כאילו עושה עיניים, בנות שעושות זה לא חברות שאני רוצה. אם אני נמצאת עם חברה שלי, הטובה שלי, אני יודעת ב100% שהיא לא תגיד מילה עליי, שהיא תמיד תגן עליי, שהיא תמיד תהיה בצד שלי. כי היא חברה שלי, זה חברות אמיתית. אז אני לא יודעת למה העולם ככה. אני לא יודעת אם אני היחידה שחובה את זה, או יש גם אחרים, אבל זה הטייק שלי, זה מה שאני, my experience. אז לך בטח החברים שלך הם יותר כאילו מהילדות, לא? אז יש לך יותר רוב החברים שלי הם בדרך כלל חברים שבאמת הם איתי 8-10 שנים ומעלה. כן. וגם אם יש, נגיד עכשיו מזמן יש חבר שהוא כבר איתנו 2. אוקיי, זה חדש. שנכנסת לחבורה מאוד מצומצמת. ובין המשפטים הכי בודדים שאני אומר לו, שתדע לך שאנשים שאני בוחר אותם לידי, אני בוחר אותם בצטע, כאילו ממש. וזה נדיר למצוא בן אדם כמוהו. נכון. כמו כל החברים שלנו, שאנחנו קבוצה של 4 חברים סך הכל. יפה. כאילו הגרעין המצומצם, כאילו שממש כמו אחים. ובאמת אני יכול להגיד לך שאם זה לא בן אדם שאני קולט אותו, שהוא באמת מתאים לי באופי, ואני מתאים לו, ויש איזשהו קליק שהוא שונה, זה אם אין את הקליק הזה, אני לא יכול להגיד לך אם זה קורה או לא, זה משהו שהוא מאוד אנרגטי. נכון. וגם אני מסתכל בלי קשר, אני לא רק עיוור על האנרגיה, אני מסתכל גם על יש לי ערכים שאני כבר יודע איך בן אדם פחות או יותר צריך, קצת כאילו במהות שלו להתנהג, כמו שאמרת, נגיד, לא לגלגל עיניים, לא ללכלך, לא להיות שקרן. נכון. אני כבר קולט את זה על הטון דיבור, על האם הבן אדם אמיתי או לא.
אז אני כבר יש את הדברים, את העקרונות של מה אני מחפש באמת בחבר, שאני יודע של אילו קווים שאני רוצה, ואילו קווים שהם קווים אדומים שאני יודע שזה לא יקרה. ובאמת מספיק לי שיחה 1, 2, 3 עם בן אדם, הייתי בישיבה אפילו, פעם אחת בישיבה, ואני כבר יכול להגיד לך פחות או יותר אז אתה קולט אנשים מה הטייפ של הבן אדם, כן. כל הכבוד. אני קצת יותר קשה לי עם זה, אבל בסדר, לומדים לאט לאט. אז כאילו בפן הזה, למה אתה חושב שכל כך קשה היום נגיד למצוא זוגיות לאנשים? או אנשים שנמצאים בזוגיות? אני לפעמים רואה אנשים שנמצאים בזוגיות וזה נראה לי פייק כזה, לא יודעת איך להסביר את זה. זה נראה לי כזה, כי אני רואה איך הם מתנהגים כשהם לא... עונת החתונות, עונת החתונות האינסטגרמית. לא בזוגיות, ואז אני, כאילו שהם לא ביחד, ואני עושה כאילו... I wouldn't put up with that. זה משהו, מה זה יפה ששמעתי על זוגיות? זה סתם, אני לא שניסיתי את זה יותר מדי, אני לא בזוגיות או משהו כזה, אבל כאילו זה מין משל, שכששמעתי אותו הוא שינה לי איזושהי נקודת מחשבה על זוגיות, אבל עוד לא לגמרי זה ירד לי לסוף דעתי איך להביא את זה לפועל, שזה מה שאני מחפש היום איך לעשות את זה. אוקיי. אבל שמי משהו יפה. יאללה. הרי אומרים על בן אדם שכשהוא רוצה להיכנס לזוגיות, אומרים לו שזה יהיה קשה כמו קריאת ים סוף. נכון. נכון? מי הראשון שקפץ למים? נחשון בן עמינדב. ומה קרה לו? אומרים שלפני שנפתחו המים. זה הגיע עד האף שלו. מים הגיעו עד נפש. את מכירה את זה? לא נראה לי. כי אני מכירה את זה עם נחשון, אבל... נחשון הולך לתומו לתוך הים. משה אומר יאללה תיכנסו למים. נחשון אומר טוב יאללה אני קופץ, אני מגיע. נכנס למים, הם הגיעו לו עד למותניים נגיד. נו, מים לא נפתחים. תמשיך ללכת. הוא ממשיך ללכת, הולך, נחשון הולך. מגיע עד לפה המים. לא נפתח. נו, לא נפתח. תמשיך ללכת, תמשיך. הולך, המים הגיעו לו עד לפה. מה הוא עשה? הוא הגביע את האף. הוא הגביע את עצמו עוד טיפה. עד שהמים הגיעו עד נפש, ואז המים נפתחו. ומה שיעור היפה בזוגיות? שלפעמים אנחנו הולכים אף למעלה. מגיע לי, וכשמגיע לפה אני מרים עוד את האף. הרי ביהדות אומרים מגביע האף, כאילו זה כאילו גאווה. נכון. גבוה, רחב זה... שכחתי מה זה רחב. לא יודעת. ערך הפעם, לא משנה, קיצור מה שזה לא יהיה, הוא עולה למעלה, עולה, אז השיעור של הזוגיות זה ככל שאני בא עם אף הרבה יותר גבוה, לא ייפתח לי הים סוף. אומרים שהקושי במציאת זוגיות כמו קריאת ים סוף, כי אנחנו מגיעים עם אף יותר מדי גבוה, אנחנו צריכים טיפה להוריד אותו, שהמים יגיעו ואז ייפתח לנו כמו שצריך. אבל אז איפה הליין בין זה לבין להתפשר? כי אז אתה יודע, זה כאילו... אולי צריך להיות בענווה, לא לחשוב מגיע לי, אבל עדיין להגיד... כי לפעמים אנחנו מחפשים מה אני רוצה בזוגיות, אבל אני לא מבין מה המהות של זוגיות. כי לפעמים אני מחפש מה הזוגיות תביא אליי. נכון. לפני זה, אם אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא, איך הוא רואה זוגיות, אנחנו נראה דברים אחרים לגמרי. נכון. אנחנו נראה שמידות מגיעות לפני יופי וחיצוניות, שקר החן והבל היופי. נכון. מדברים על קודם כל מידות. קודם כל תהיה בן אדם. זה כל המהות של היהדות, אוקיי? נכון. זה כל הרעיון של קודם כל תהיה בן אדם, קודם כל אדם לחברו. נכון. אחרי זה דבר איתי קופסה יפה, קופסה מלאה, קופסה עקומה, טעם קופסה שלי, זה. פחות הטעם שלי. יותר גבוה, יותר נמוך. אבל גם את המידות אי אפשר למצוא, זה העניין, הדבר הכי בסיסי, כאילו, מידות טובות. זה אני לא מסכים איתך. כן? זה אני לא מסכים איתך. אתה פוגש הרבה אנשים עם מידות ממש ממש טובות? המון אנשים יפים, כאילו מבחינה חיצונית, גם פנימית וגם חיצונית, סליחה, יש המון אנשים יפים מבחינה פנימית. פשוט לנו יש מלא פילטרים. ואנחנו מאוד מסננים. אנחנו מחפשים, הרי נגיד עכשיו אני אגיד לך לכי לכביש שתחפשי רכב אדום. פתאום את תמצאי מלא רכבים אדומים? כן. כי זה הפוקוס שלי. נכון. כשאני מכיר בן אדם ואני ישר מלכתחילה אומר, או מחפש בו את הפגמים, מה אני לא רוצה, המוח שלי מלכתחילה ילך ויחפש הוכחות. אבל לא, אני אומרת ההפך, אני אומרת שפוגשים אנשים, אנחנו רואים אותם ב10, אנחנו רואים, איזה בן אדם מהמם, איזה חמודי וזה, ואז הם עושים דברים שמורידים אותם ל7. אז זה לא שלא נותנים את השם. לא עם כולם, אבל אני יכולה להגיד שזה קרה לי. גם השאלה איפה. כאילו לא פעם או פעמיים. תראי, בואי נגיד זה גם מאוד משנה איפה אני מחפש את הבן זוג. אני לא מדברת בזוגיות, כאילו ספציפית בזוגיות, אני מדברת כאילו בכללית, כאילו אנשים. ואני דיברתי גם עם כאילו בנות אחרות, והן גם כאילו חוות, אני מאמינה שגם גברים חווים את זה, פשוט אין לי כל כך מידע, אני כמובן מדברת עם חברות שלי, אבל הן גם טוענות שהן כאילו deal with the same thing, אז
אבל נכון, אולי צריך באמת לנסות לפתוח יותר את העיניים, לראות. כי בסוף קריאת ים סוף לא הייתה קשה. נכון. אומרים שהקושי יהיה כמו קריאת ים סוף למצוא זוגיות. אבל תכלס הם נפתח המים, נפתח הים, הם נכנסו, הם עברו, לא חוו איזשהו קושי מסוים, נסגרו המים, עברו לצד השני, הכל היה טוב, הכל היה טוב. ושאלת השם כהרף עין. אז כאילו כן היה קשה, לא היה קשה. נכון. אותו דבר עם זוגיות, ברגע שאני אמצא את הנקודה ואת הפרספקטיבה הנכונה להסתכל על החיים בצורה של זוגיות, נכון. אני מאמין שזה לא יהיה קשה כמו שאני חושב שזה קשה שאנחנו חווים את זה עם הפילטרים של המציאות. יפה. אהבתי, גם אהבתי את החלק שאמרת שבסופו של דבר, אנחנו באמת חושבים מה אני יכול לקבל, במקום לחשוב מה אני באמת יכול, כאילו, גם לתת. אנחנו בעולם של סיפוק צרכים. נכון, אתה יודע, סליחה שאני מפריעה לך, שמעתי ממישהו שהדור שלנו, שמעתי את זה ממש אתמול, שהדור שלנו הוא גלגול של דור שיצא ממצרים. אז בגלל שהם קיבלו כל כך הרבה פינוקים, כי היה להם תמן והיה להם קריאת ים סוף, אז אנחנו אותו דבר, אם לא מגיע עכשיו מה שאני רוצה, אפילו מחכים בסרטון וזה כאילו טוען, זה כאילו אין סבלנות, אנחנו צריכים לקבל את זה עכשיו. היום באתי לקנות בוולט, רציתי להזמין איזה המבורגר וזה, כשנגיד אתה עושה 2 לחיצות, זהו, כאילו עובר הצ'לינג וסלקת וזה, פתאום עושה טאק, הוא לא קרא לי את הפרצוף. אני אומר, מה העניינים, מה קורה, כאילו, זה, עושה איקס עוד פעם, העסקה שולמה. אבל השנייה הזאת אמרה לי, כאילו, בוא פעם ראשונה שהפרצוף שלי לא קולט את הפרצוף שלי, לרגע מוזר. נכון. כאילו, קליטת אינטרנט של משהו קצת לא במקום, אנחנו יכולים לאבד את זה. נכון, אז אנחנו צריכים, לסיכום, אנחנו צריכים לעבוד על להיות יותר סובלניים. כי באמת אמונה, אני חושבת שבתוך תוכנו הרבה מאיתנו יודעים שהרבה מהדברים שאנחנו רוצים אנחנו כן נקבל בעזרת השם. זה רק עניין של זמן וסבלנות. לפעמים יש חוסר סבלנות, אנחנו רוצים דברים עכשיו. נגע אם לא נקבל, נכון. גם זה לטוב. נכון, גם זה לטובה. נכון. צריך באמת, ואמונה זה משהו שעובדים עליו כל יום באמת. זה לא משהו שהוא, זה כמו להתאמן. אי אפשר להתאמן ואז להפסיק חודש, חודשיים ולראות תוצאות. זה צריך להתמיד בזה, אז זה אותו דבר. כן. יפה. כן, טוב, יאללה. אז זהו, סיימנו? מה, נסכם? כמה זמן עבר? איך אתה רוצה לסכם? אני סיכמתי, עכשיו אתה תסכם. את סיכמת? אז למדנו על אמונה. נכון. למדנו על זוגיות, סתם. נכון. לא, תכלס היה אחר של פודקאסט. זה לא שאנחנו, רק שיהיה לצופים, זה לא שאנחנו פשוט מדברים מהפרספקטיבה שלנו, מהניסיון שלנו, לא. כן, אם אתם לא מסכימים, זה בסדר. ולאפרת יש איזה 50 פרקים של ניסיון, אז בכלל שווה לצפות ולהקשיב. כן, ובעזרת השם, שבאמת נזכה לראות את הטוב באחרים, חשוב לעבוד על זה. ויש מלא טוב. נכון. מלא טוב, זה רק אנחנו פילטרים שרוצים לחפש את מה שאנחנו חושבים שאנחנו בעצם רואים, אבל אם אנחנו מסירים את הפילטרים האלה, אנחנו רואים שכולנו אותו דבר. נכון. כולנו מחפשים בסוף הערכה, שיאהבו אותנו ושיראו אותנו. נכון, 100%. ולפעמים כשאנחנו בתוך המסגרת שלנו, אנחנו קשה לנו להביע את האהבה שלנו ואת האמת שלנו החוצה. נכון. וואו, עמוק. יפה, עמוק מאוד. מה זה היה לי יצא ממני? כן, פתאום סיכמת את זה יפה. טוב שירים. תודה רבה, ניר. נשאיר לך. נראה אתכם בפרק הבא.